אז תודה רבה לכם, רבותיי. קודם כל, אם הוא לא מגן על עמדת הממשלה, כנראה שהוא יודע שהממשלה הזו כשלה בענייני ירושלים. אוקיי, אבל חבר הכנסת גבאי, זמננו תם, אני מודה. לא, אנחנו זמננו תם, אני מודה לך. תודה רבה גם לך, תמי, ותודה רבה, דוקטור קרפמן. הבורסה בשיאים, גם בתל אביב וגם בניו יורק. מה הסיכויים להרוויח ומה הסיכונים? נדבר עם שניים מבית ההשקעות הירושלמי אוסקר, דוב נדלר, מומחה לשוק ההון האמריקאי, ואלון עידן, שיעריך האם הבורסה בתל אביב עומדת בפני מפולת או לא. שלום לשניכם, רבותיי. שלום וברכה. אז קודם כל נתחיל איתך, דוב. שוק ההון האמריקאי, הדאו ג'ונס נמצא בשיא של כל הזמנים, ה-SP, מדד המניות התעשייתיות, נמצא גם בשיא של כל הזמנים, הנסדק בשיא של 6 שנים אחרונות, ומה עושה המשקיע הישראלי שמפחד מהבורסה הישראלית? יכול להשקיע שם או שהוא עלול... בהחלט, זה בסך הכל מספרים. צריך להתייחס על מה מספרים מצביעים, ויש את המספרים בסיס. אם אני פשוט נשווה את ה-S&P או את המדדים האחרונים, לדוגמה, למודל שמאוד מקובל בארצות הברית, בארץ לא כל כך מכירים אותו, זה מודל הפד האמריקאי שפיתח בזמנו פרופסור ירדני, הרי שהשוק האמריקאי, במיוחד ה-S&P נדבר, הוא בערך ב-70 או 80 אחוז מהשווי האמיתי שלו. זאת אומרת, יש לנו לפחות... זאת אומרת, בדיסקאונט של 30 אחוז, ויש עוד מקום לעלייה ב-30 אחוז. בדיוק. עכשיו, אם נתייחס קצת גם לנתונים מקרו שמאוד מאוד חיובים, אינפלציה נמוכה יחסית, סך הכל מצב ה... כן, אבל מדברים על הכלכלה האמריקאית שאומנם צפויה לה אולי איזה נחיתה רכה ולא בום, אבל בכל זאת מדברים על איזשהו מיתון, מיתונון, אני לא יודע איך לקרוא לזה. בעיקר מדברים על נחיתה רכה, אבל אסור לשכוח, המשק האמריקאי נמצא בצמיחה של 6 שנים. אנחנו סוגרים, או בינתיים עוד לא סוגרים, כי אני לאחרתי יש לפחות עוד 2-3 של צמיחה, של 6 שנים של רצף של צמיחה כלכלית. נו, אז יש סיכויים שהרצף הזה יישבר על ידי איזשהו מיתון. צריכות להיות סיבות יותר משמעותיות לשבירת רצף. וצריך להבין משהו בסיסי. המשק האמריקאי עבר איזה שינוי. זה לא אותו משק תעשייתי של שנות ה-70 וה-60. אנחנו מדברים על משק שהוא בעיקר משק שמבוסס על שירותים פיננסיים, על חברות ביוטק, על חברות נישה. בקיצור, בנקים וטכנולוגיות.